לך ככה, אוהד היקר, אתה ממש גנן בטבע שלך, כי כל מי שבקרבתך צומח ופורח. אני לא מבין איך אפשר לפתור קובייה הונגרית ולשחק כדורגל בו זמנית. נורא בסימן שאלה. כן. אתה חבר מיוחד שיודע לעמוד על שלך כשזה חשוב וגם להתגמש. מאחל לך שתרגיש בבית ביסודי ובכלל באהבה גוגו. וואי, תודה רבה. הנה, אז אימא. אוהדי המלך, הגיבור, אני רוצה לשלוח לך חיבוקים ונשיקות. אני מתפלל מעומקי נשמתי שתחזור אלינו כמה שיותר מהר, בריא ושלם ושמח. ואני מבטיח לך באופן אישי שברגע שתחזור, אני אעשה כל מה שתרצה על מנת לעשות לך שמח ולחגוג לך את היום הולדת כמו שרק אתה היית רוצה. אני אוהב אותך, שולח לך חיבוקים ונשיקות ומתפלל בכל יום שתחזור כמה שיותר מהר. אוהב אותך המון. אוהד היקר, תשמור על עצמך, מתפללים שתחזור אלינו בשלום, תחזיק מעמד, אוהבים אותך. אוהדי היקר, מה אני יכול לברך אותך? רוצה לאחל לך המון המון מזל טוב ליום הולדת 9, הרבה אושר, בריאות, הצלחה. שתחזור אלינו ולמשפחה כמה שיותר מהר, אתה וכל המשפחה שלך, שתהיו שמחים ומאושרים. עוד מעט המלחמה הזאת תסתיים בעזרת השם, אנחנו ננצח. כולכם תחזרו הביתה, כל החטופים בעזרת השם. רוצה לאחל לך את כל הטוב שבעולם, אגיד לך שאני אוהב אותך מאוד מאוד. ומקווה שנדע ימים טובים יותר. אני אוהב אותך.